מדע תוכנית הכלכלה של ערוץ כנסת, הערב בתוכנית, לראשונה אי פעם דירוג האשראי של ישראל יורד, מיד נהיה כאן עם התגובות במערכת הכלכלית והמשמעויות בכיס של כולנו. נהיה גם עם האולטימטום שהציב שר הכלכלה ניר ברקת מהליכוד לחברות המזון שהעלו מחירים. האם מדובר בכלי אפקטיבי, אותו שיימינג רגולטורי, או שמדובר באיום ריק מתוכן. עוד במדד הדרישה המתמשכת של השר דודי אמסלם לבטל את נבחרת הדירקטורים. מה עומד מאחורי המאבק הזה ומה הסיכויים שזה באמת יקרה? נעסוק גם בבחירות לרשויות המקומיות שיתקיימו בעוד שבועיים בדיוק. למה רוב המצביעים... מגלים אדישות מוחלטת כלפי בחירה שמשפיעה במידה רבה כל כך על החיים של כולנו וגם נדבר על מצוקת כוח האדם בענף הבנייה האם ההחלטה להביא עובדים זרים באמצעות חברות פרטיות עוד תעלה לכולנו ביוקר כל זה במדד הערב. אנחנו פותחים עם uh, סוגיות תקציב 2024, הלחימה, המלחמה. אנחנו אומרים שלום וערב טוב לחבר הכנסת ולדימיר בליאק מיש עתיד ומרכז האופוזיציה בוועדת הכספים. שלום לך. שלום, ערב טוב. אנחנו uh, רואים את הדיונים על התקציב, אבל בעצם יש שורה תחתונה. התקציב הזה יעבור, וגם ההצגות שעושים בקואליציה, לא נהיה חותמות גומי. לא נצביע כמו מריונטות, סביר להניח ש-64 חברי כנסת יתמכו בתקציב והוא יעבור. סביר להניח שכן, אם כי כמובן אני ואנחנו כאופוזיציה נעשה את המיטב כדי גם לשנות וגם לעצור בכל הכלים הפרלמנטריים שיש לנו. אני גם אמרתי את זה בדיונים על תקציב התוספתי הקודם ל-2023, אמרתי את זה למחנה הממלכתי שלא מספיק לצאת ידי חובה. ולהצביע נגד אם אתם רוצים לעצור את זה, יש לצאת מהקואליציה ואז אולי אה, תיווצר דינמיקה של השינוי. Mm -hmm. uh, במצב של היום, לצערי, אני אומר, סביר להניח שהתקציב הזה יאושר, אנחנו עדיין מבקשים 30 ימים לדיונים, וזה אומר שבעוד כמה ימים יחול קיצוץ רוחבי שישבש את, את, את פעילות משרדי הממשלה, שזה כמובן באשמה ישירה של שר אוצר שאיחר ב-17 ימים והפר חוק יסוד עם הנחת התקציב. אבל שוב, נעשה את המקסימום, ננסה לתקן במקומות שאנחנו יכולים להשפיע, עד שבסופו של דבר נצליח להחליף את הממשלה הזאת. ולדימיר בליאק, אתה איש של מספרים, ואתה גם איש של פרטים קטנים. עד כמה יכולת הפיקוח של חברי הכנסת על ההוצאות, על התקציב, על הסעיפים, נפגעה בתוך התהליך הזה? כן, זה תקציב חדש וזה תקציב מעודכן, אבל הבסיס שלו הוא תקציב שאושר רק לפני שבעה חודשים בכנסת. לא מדובר תקציב חדש לגמרי. אבל כשאתם נכנסים למספרים, כשאתם מבקשים תשובות גם מהאוצר, גם משר האוצר, גם מהפקידות, עד כמה אתם צריכים לפקח? <אח> אנחנו קודם כל עשינו את ההשוואה בצוות שלי וראינו שמדובר בתקציב חדש. זה תקציב חדש וזה שונה מהתוספתי של 2023. רוב הסעיפים השתנו בצורה כזו או אחרת. אני אפילו לא מדבר על הסכומים, אני מדבר על השינויים. לא נשאר כמעט סעיף שאי ש... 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 אפשר להשוות אותו עם... עם מה שהיה בחודש מאי. Uh, אנחנו אפילו uh, מבחינת ההצגה של הדברים הגשנו עתירה עם, עם קבוצה של חברי כנסת מיש מי עתיד ומפלגת העבודה, הגשנו עתירה לבג"ץ מבחינת צורת ההצגה של התקציב. אנחנו לא מקבלים את כל, כל הנתונים ונאלצים uh, באמת גם לשאול וגם uh, לעשות כל מיני uh, ניתוחים מחוץ לחוברות שאנחנו קיבלנו. אין ספק שהיכולת שלנו היא מוגבלת, זאת אחת, אחת הסיבות שגם ביקשנו 30 ימים, כי, כי אם, אם ניגשים ל... התהליך הזה בצורה רצינית, אתה צריך גם זמן. אבל אתה יודע, פה היה באולפן חבר הכנסת חנוך מלביצקי okay. מהליכוד, והוא אמר דברים מאוד דומים למה okay. שאתה אומר. הוא אומר, אנחנו לא באמת מקבלים תשובות. Okay. אנחנו לא באמת רואים מספרים, אנחנו רואים כוונות, אנחנו רואים סעיפים, אנחנו לא רואים מספרים. יכול להיות שיש פה מצב לעבוד עם חלק מחברי הקואליציה בוועדה ולנסות, אתה יודע, לקבל את הכבוד שהמחוקק ראוי לו. אני אגב חושב שבנושאים האלה לא, לא אמורה להיות לא קואליציה ולא אופוזיציה. אגב, חנוך וגם אלי דלל וגם אליהו רביבו אמרו בדיונים על תקציב 2023 שכרגע בתקציב הזה, בגלל קוצר הזמן הם מחליקים את הנושא של הכספים הקואליציוניים והמשרדים המיותרים, אבל ב-2024 זה לא יעבור. אז אני אשמח גם לראות שהם יעמדו במילה שלהם. ואני מסכים, הכבוד של הכנסת, אני גם יודע שזה חשוב גם ליושב ראש הוועדה, ובזה אנחנו מסכימים, אנחנו צריכים לעמוד על כך. כן, טוב. אם אנחנו מדברים על uh, יושב ראש הוועדה, היום עסקו בהצעת חוק מס על רווחי הבנקים. מדובר בעצם ברווחים העצומים של הבנקים בישראל, לא מעט כתוצאה מעליות הריבית והרווח שהבנקים משכו. הנה דברים שאמר בדיון הזה חבר הכנסת גפני, הנה. אנחנו עסקנו רבות בעניין של רווחי הבנקים, והמשמעות של העניין שהייתה השפעה אה, לא חיובית על נוטלי המשכנתאות, על מקבלי ההלוואות, שמצבם הכלכלי היה בינוני ומטה, ומצד שני רווחי הבנקים היו מאוד מאוד גבוהים בשעה שאנחנו מטילים גזרות על אותם אלה שהם אה, נמצאים, כפי שאמרתי, במצב כלכלי לא פשוט. ואני בעד זה שיקחו מס על רווחי הבנקים. הצטרף, משה גפני, למפלגה הקומוניסטית הישראלית? קודם כל, קרה פה משהו בשנתיים-שלוש האחרונות, רווחי הבנקים עלו ב-140%, אחוז, ופער הריבית עלה כמעט ב-2%, אחוז, והמרווח הפיננסי באחוז. כן, אבל הם uh, לא uh, קובעים uh, את המדיניות uh, ההמוניטרית. Uh, uh, והחוק הזה, אגב, אני חייב לציין שהחוק הזה, שבעצם מעלה את, את מס הרווח, החלף של מע"מ על הבנקים מ-17% ל-26%, זה חלק מאוד מאוד מרכזי בתוכנית ההתכנסות, בתוכנית המאזנת של משרד האוצר, לפי הערכות שלהם זה מיליארד ארבעה מיליון שקל השנה. Uh, אבל אני אמרתי שזה לא, חוק לא טוב, אם כי הוא, הוא, הוא בורת שעה לשנתיים, אבל זה חוק לא טוב, ולמה הוא לא טוב? כי אנחנו עושים, הולכים על הפתרון הקל. הרי למה הרווחי הבנקים עלו? בגלל הריכוזיות במשק, בגלל, בגלל הריכוזיות במערכת הבנקאית. המערכת הבנקאית זה חלק מאוד מרכזי ביוקר המחיה. ואם אנחנו רוצים שה, שהחוקים שלנו יש, יש, לא ישרתו את האוצר אלא... ישרתו את הציבור, אז אנחנו צריכים לטפל בריכוזיות. אבל מה שאנחנו רואים okay. פה, וזו לא פעם ראשונה שאנחנו רואים את זה בדיוני ועדת כספים, וגם בדיוני ועדת כלכלה, שמשהו ברווחים, לפעמים זה רשתות המזון, לפעמים זה הבנקים, בא לא טוב בעיניים של חברי הכנסת. כאילו להרוויח זה דבר רע, ואז תמיד מצרפים לזה גם את הכינוי הרווח החזירי. כאילו okay. מישהו יודע להגדיר מהו רווח ומהו רווח חזירי. נזכיר גם שהפנסיות שלנו הן מושקעות בבנקים, כן, הם גם חוזרים אל הישראלים. נכון, ובוועדת כספים אולי פחות, בוועדת כלכלה ביתר סט, אבל, אבל כן, השיח הפופוליסטי הזה הוא שולט כי זה קל. זה מאוד מאוד קל, וזה פופולרי בציבור, ואפשר לעשות מזה טיק טוק, זה מעולה. אבל שוב, כמו גם בתחום המזון, ככה גם בבנקים, אנחנו חייבים לטפל לת בשורש הבעיה, בריכוזיות, במונופולים, ואפשר לעשות את זה. אפשר לעשות את זה בגישה המערכתית, בגישה יסודית, כאן בחוק הזה, ספציפית, במיסוי רווחי יתר של הבנקים, אנחנו הלכה למעשה הופכים את המדינה לשותפה ברווחים של הבנקים. כן. וזה, וזה מאוד מאוד נחמד, אבל... תיזהר בלהגיד ציבור... את זה, כשאתה אומר שככה יש שם רוחות הלאמה, יכול להיות שחלק מחברי הכנסת עוד יאהבו את כן. היוזמה הזאת. אז זה. נכון, וזה גם מאוד נוח, והמדינה... גם עלולה להתרגל, אבל אם באמת רוצים לשרת את הציבור, אז צריך ללכת בדרך אחרת, ואמרתי את זה בדיון. חבר הכנסת ולדימיר בליאק. אה, יש עתיד, תודה רבה שבאת לאולפן המדד הערב. תודה רבה, אדוני. תודה רבה. המדד, ערוץ כנסת. אנחנו ממשיכים לפרק הפאנל. אנחנו אה, את פרק הפאנל שלנו פותחים עם ההודעה של סוכנות מודי'ס על הורדת דירוג האשראי של ישראל, התגובות מצד הפוליטיקאים והגורמים המקצועיים. את השידור שלנו הערב מלווים הפרשן הכלכלי ערן ברטל, ערוץ 14, ואיתי זילבר, עיתונאי גלי צה"ל. ערב טוב לשניכם. שלום, ערב טוב. ערן, אני מתחיל איתך. אומר בצלאל סמוטריץ', תקשיבו, זאת החלטה פוליטית, חמישה, שישה אה, כלכלנים בניו יורק, הם לא יבינו ממה אנחנו יונקים מה אנחנו שואבים, אבל צריך להגיד שלושה ימים, שלושה ימי עסקים מאז ההודעה, בינתיים רגוע יחסית. כן. טוב, התבטאות מיותרת מצד שר אוצר. אנחנו יכולים באולפנים לבקר את ההחלטה, יכולים לתהות למה בדוח ארוך כזה מוזכר החיזבאללה, כאילו שאנחנו במלחמה נגד איזה... מדינה אפילו לא מזכירים שמדובר בארגון טרור, ויש שם הערות שהן באמת לא המקום לכלול אותן בדוח אשראי, אבל זה בסדר שאנחנו נגיד כאן, וזה לא בכללי המשחק ששר אוצר יצא נגד הדוח ויגיד שהוא פוליטי. אז מה, יכול אני... להיות שאם ניקח רגע מונח מעולם אחר, אין לו את המזג שצריך להיות לשר אוצר? <אח> כי הרי מילה של שר אוצר זה דבר שיכול גם ברגע להפיל בורסה. כן, אז הוא לא הפיל את הבורסה, ויש לו מזג פוליטי טוב, אבל דיפלומטי פחות במקרה הזה. אבל עניינית, כן. אתה יכול לזהות שם איזשהו טון פוליטי, אבל אני חושב שה... שגם אם מנטרלים את ההערות ואת הטון הפוליטי, נשארים עם העובדה שהסיכון האשראי שלנו גדל נוכח המלחמה. אני חושב שכולנו יודעים את זה, והמשקיעים יודעים את זה, ואנחנו מתומחרים כך עם uh, סיכון גבוה יותר בעקבות המלחמה. מה לעשות שאתה צורך uh, מאות מיליארדים, לא רואה את הסוף, לא יודע להגיד מתי זה ייגמר. Uh, חיילים נהרגים, אי אפשר להגיד, uh, uh, מפונים מהבתים בצפון ובדרום, כן. אתה לא יכול להגיד שדירוג האשראי לא שונה. איתי uh... זילבר, um, אני ממשיך mm -hmm. על הדברים של סמוטריץ', מפני שמודי זה מודי, זה עוד מעט uh, נפגוש גם את פיץ' uh, ואת S&P, ואנחנו uh, צריכים לנסות ולקחת משבר ולצמצם אותו, ולהסתכל אולי גם על ההערות החיוביות שיש בדוח של מודי. ויש שם, יש שם גם הערות חיוביות, ובמקום זה נדמה שיש מי שקצת נהנה לשפוך דלק לתוך המדורה הזו. כי אם אתה קורא את ההודעה של שר האוצר שפורסמה בצאת השבת, כמעט 24 שעות אחרי ההודעה של מודי'ס, ההודעה היא בכלל מופנית לבייס פה בישראל, ולא למודי'ס או למשקיעים בניו יורק, או לסוכניות הדירוג הנוספות שהזכרת. שאנחנו תכף נקבל דירוג שלהם. כלומר, היית מצפה ששר האוצר יגיד, אוקיי, אנחנו מודעים שאנחנו בבעיה, יש פה מלחמה שעולה לנו המון כסף, אנחנו במצב חברתי עוד לפני כן היינו רעוע, אני מזכיר, הורדת דירוג האשראי לא הגיעה בחלל ריק, אנחנו ראינו את זה מגיע, זה קרה אמנם... אולי בעיקר בגלל המלחמה, אבל עוד לפני כן הורידו את תחזית הדירוג שלנו מחיובית ליציבה. כלומר, ראינו כרסום במעמד הכלכלי שלנו אה, בעיני המשקיעים והסוכנויות אה, לאורך, אה, לאורך זמן, ושר האוצר, שהיה צריך טיפה למזער ולהגיד, אוקיי, אנחנו מודעים לבעיות, אבל זה מה יש כרגע, כי... חמאס תקף אותנו ואנחנו במלחמה שעולה הרבה מאוד כסף וכך וכך וכך, הוא בחר לדבר לבייס ולהגיד, הם תוקפים אותנו כי הם רוצים להשפיע פה פוליטית והם רוצים להשפיע על מטרות המלחמה וכדומה. לא, הדברים שאתם אומרים הם מאוד חמורים. מה, ברח לבצלאל הסמוטריץ'? זאת אומרת, העניין הזה של המזג, העניין הזה, שכמו שאתה אומר איתי, התשובה שלו הגיעה 24 שעות אחרי זה, זה אפילו לא עידנא דריתחא, גם במשרד האוצר צפו את זה וידעו את זה במשך הרבה שעות, כן? או משהו כזה. אז אתה אומר <אח> <אח> אבל תראה את ההבדל, אתה רואה שראש הממשלה, שהוא אדם שמבין דבר או שניים בכלכלה ומקפיד לא לצייץ בשבתות לאורך כל הכהונה שלו, לאורך כל השנים, צייץ בשבת. למה? כי הדבר הזה חשוב. אז אני מבין למה שר האוצר לא מצייץ בשבת, בסדר. נגיד שאני נותן את זה, אבל לפחות שהתגובה... תהיה עניינית, שתהיה צפירת הרגעה למשקיעים? הרי הם מסתכלים בסוכנות הדירוג האחרות ורואות ורוא, רוא, את התגובה של שר האוצר סמוטריץ', אין שם משהו ענייני בתחום הכלכלי שנוסך ביטחון במשקיעים, זה רק תינוף על, מ, על מודי'ס, אז מה, אז מה עשינו בזה? מה יחשבו ב-SNP? מה יחשבו בפיץ'? שאולי לשר האוצר אין תשובות. לטענות של מודי'ס בדוח. ערן, אתה יודע, אנחנו מסכמים שנה פלוס שלושה חודשים של סמוטריץ' בתפקיד. סמוטריץ' בתפקיד, ואנחנו זוכרים גם את החששות. אז ההסתדרות, עוד אימה, שהיא תשבית את המשק, אם הנאו-ליברל ייכנס. ואותו אחד מהימין הכלכלי ודברים כאלה. לא כצעקתה. זאת אומרת, זאת כהונה עם הרבה מאוד סימני שאלה. תשמע, סימן השאלה התעורר כבר כשנתניהו, אתה זוכר, הציע לשלי יחימוביץ' את תפקיד שר האוצר כדי שהיא תיכנס לממשלה בזמנו. למה? כי הוא יודע, אתה יכול לקשקש עד מחר. בסוף התקציב שלנו, איך לומר, הוא לא תקציב חופשי. יש לך שם התחייבויות כוח אדם, החזר הלוואות. השפיל של התקציב שאנחנו רבים כל הזמן הוא כל כך קטן שאני מציע לחשוב שוב על המונח דמוקרטיה, עד כמה יש לנו חופש החלטה בתקציב הזה, שהוא די תקציב ביטחון, התחייבויות, פנסיות, התחייבות כוח אדם, שזה 70 אחוז, לפחות 70 אחוז מכל משרד, אז uh, אתה יכול לקשקש לפה או לשם, uh, באמת החופש הבחירה כאן. הוא מאוד קטן. רוצה אה, להכניס לדיון שלנו עוד עניין אחד קטן, שוחחתי על זה לפני רגע עם חבר הכנסת ולדימיר בליאק. אה, היום בוועדת הכספים של הכנסת אה, דנים במס רווחי הון, ואומר שם יושב ראש הוועדה, משה גפני, שהוא אה, יתמוך במס על רווחי אה, הבנקים, מזכירים את החזירות, מזכירים את הרווחים, את הריביות. איתי, אתה יודע, אנחנו אה, מתבלבלים לפעמים, אתה יודע, זה טקסטים, אה, הזכיר רן ורטלי שלי יחימוביץ', אנחנו זוכרים גם את מק"י uh, ואנחנו זוכרים מפלגות אחרות. מה, מה יש שם? מה יש שם בוועדת הכלכלה ובוועדת הכספים? ועדת הכלכלה עם רשתות המזון ואלה עם הבנקים, מתחילים עם הרווחים, מיד זה עובר לרווחים החזיריים, ומיד אומרים, אנחנו נתערב, נחוקק חוק ועוד <אז> מעט ילאימו. צריך להגיד את האמת, קודם כל, מה שאנחנו רואים בשנה, שנה ורבע האחרונות, מאז עלת הריבית, באמת רווחים עודפים מאוד מאוד של הבנקים. ראינו את זה בדוחות שלהם אה, אה, של שנה קודמת, אנחנו רואים את זה גם בדוחות הרבעוניים שלהם, זה נכון, הם מרוויחים הרבה יותר. מי את המדיניות המוניטרית של בנק ישראל. כן, אבל הם יכולים להחליט שהם לא לוקחים לך פריים, שזה המוניטרי של בנק ישראל, פלוס 6-7, למשל. הם יכולים טיפה להוריד וגם לתת עוד כסף בפקדונות, זה מהלך שכן ראינו. אה, אם אנחנו מדברים על אוטופיה, יכולה גם להיות תחרות, אבל גם זה אין לנו... זה בדיוק העניין. אבל אז מה עושים עכשיו בכנסת, וזה בדיוק הבעיה, אומרים, רגע, אין תחרות, המס גבוה, המיסים חזירים, אז אנחנו ניקח מהרווחים חזיריים, אז אנחנו נמסה אותם. וזה לא יעזור, כי מי שלם? זה אנחנו שנשנה את המשימה. במקום זה, צריך שבנק ישראל... יגדל את הביטחון העצמי שלו, ויהיה רגולטור, כמו שצריך, שיחולל תחרות. כי אם ת... הייתה תחרות אמיתית, הרווחים לא היו כאלה חזיריים. אתה יודע מי עסק לא מעט בתחרות בבנקים? האיש שיושב ממש בינינו. אז עדיין שע? אין תחרות, עשרים שנה אחרי המאבק או, שלך. אבל... יש הרבה יותר. שלי, תודה על הקרדיט, אני הייתי אחד האנשים שם ברפורמת בחר, שבאמת הובלתי את זה ציבורית, את התמיכה בזה, ו... והיא עשתה, היא עשתה דבר גדול, היא הוציאה את המוסדים מהבנקים, זאת אומרת קודם היה להם יותר דרכים לעבוד אליך מאשר היום, קודם היו יכולים למכור לך מניות של חברות זבל כדי להחזיר לעצמם הלוואות והיום את זה לפחות הם לא, די, לא יכולים. אנחנו שומעים מיושב ראש ועדת הכספים, שמענו את זה כבר בהשתלחויות שלו בנגיד, mm -hmm. כבר לפני uh, שנה פלוס, עם ההצעה שלו שיהיו uh, שתי ריביות במשק, אחת הריבית של בנק ישראל yeah. והשנייה ריבית גפני, עכשיו <laughs> עם uh, מס... <laughs> תשמע, זה, זה, זה גם עניין של טרימינולוגיה, אבל אתה מגלה פה שבתוך המפלגות החרדיות יש uh, שיח שהוא שיח uh, אדום אדום. היה, לי, היה שר אוצר שאמר לי פעם, אני מבין מה אתה אומר, אבל אתה לא מבין אותי, כי אתה לא יודע מה זה פוליטיקאי. אני לא מדבר אליך, אני מדבר אליהם. אז יש ציבורים שמאמינים לזה ומבינים את זה, והם לא מבינים שזה שטות גמורה להגיד את מה שהם אומרים, עם ריבית למשכנתאות, הם כאילו מפספסים את העניין בכלל. אבל יש, יש אנשים ששומעים את זה, זה כמו שעבדו על הציבור בשנות ה-80 עם האינפלציה, רוצה עוד כסף, קח עוד כסף, נדפיס עוד. אוקיי, בסוף הבינו שעבדו עלינו, היום קשה לעשות את זה כי אנחנו כבר בוגרי אינפלציית שנות ה-80, אז יש תרגילים חדשים. כשהציבור יבין, אז הוא ידע מתי עובדים עליו, ואז פחות ינסו לעבוד עליו. קצרה ממש? לקראת המפגעות החרדיות, כאילו יש שם איזו אידיאולוגיה כלכלית אמיתית, זה בסוף גם כן, זה מתכתב תמיד עם הבייס, הם יוכלים להיות בממשלת ימין, עם שר אוצר הכי כלכלי, הכי כאילו ניאו-ליברל לכאורה. ועדיין לחלק קצבאות, להעלות את הקצבאות, לחלק תלושי מזון. יופי, <laughs> uh, 2024, חיים בשטייטל. אנחנו לעניין הבא. אנחנו ממשיכים למלחמה ביוקר המחיה, לאחר שלא הצליח למנוע את גל ההתייקרויות, שיגר בשבוע שעבר שר הכלכלה ניר ברקת מהליכוד, איום מפורש לחברות המזון, לפיו אם לא יבטלו העלאות מחירים תוך שלושה ימים, ייכנסו לרשימה שחורה, יעברו, מה שהוא מגדיר ביוש רגולטורי. מה קרה מאז אתם ודאי שואלים, ובכן, בינתיים, לא הרבה. איתי זילבר, אה, מהו ביוש רגולטורי? שאלה שצריך לשאול את uh, שר הכלכלה ברקת, אני חושב שאף אחד לא באמת uh, יודע. Uh, קודם כל זה לא נכון שלא קרה שום דבר. מאז הוא נתן להם הארכה של עוד 72 שעות. <laughs> <laughs> הוא כבר מאריך להם. <חוות ההתתחה> <laughs> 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 okay, לנוכח ההצלחה, אבל... כן, לנוכח ההצלחה. תראו, זה... <laughs> נשמע באמת, אני מבין את המצוקה של השר ברקת. הוא רוצה להיות שר כלכלי בכיר, קיבל להיות שר כלכלה, לכאורה בכיר. שר האוצר, סמוטריץ' הוא משתף איתו פעולה בעניין הזה. ראש הממשלה נתניהו, בכלל, בטח בזמן המלחמה, זה לא בראש שלו כל הסיפור של יוקר המחיה, ויודע מה אפשר גם להבין, יש מלחמה, יש שרים כלכליים שהם יטפלו בדבר הזה. איזה כלים יש לו? באמת, איזה כלים? הוא הפך לשר שמתעסק בעיקר ביחסי ציבור, הוא אומר ביוש רגולטורי. מה זה אומר? אני צריך שהשר ברקת או שהרגולטור יגיד לי ששטראוס מעלה מחירים? אני קראתי את זה בכל העיתונות הכלכלית וגם לא בכלכלית, אני יודע את זה. אז אוקיי, אז תגידו לי ששטראוס העלתה מחירים. אז מה, אני לא אקנה שטראוס, מה, אין, אין תחרות אבל במשק. יש, אבל יש פה עניין, ערן, שקצת אנחנו מתקשים, אני חושב, לטעות על קנקנו uh, של השר ברקת. Uh, מצד אחד, uh, ביוש רגולטורי, מצד שני, uh, הוא רצה לפקח באיזשהו שלב על בקבוק ליטר וחצי של uh, קוקה קולה. Uh, אתה יודע, כל מיני הצהרות וכל מיני עניינים. מי האיש? מצד אחד, הגיע מהמגזר העסקי, איש שמכיר, איש שלווה, איש שהצליח, איש שמימש, היה גם בראש מערכת כלכלית, הוא שמה עיריית ירושלים, והיא מערכת כלכלית אדירה, mm -hmm. אדירה. במשך עשר שנים, לכאורה, מועמד קלאסי לתפקיד. כן, ואנחנו רואים שבהבנה של השוק הקמעונאי, איך להגיד, אין לו, אין לו את זה. אני חושב שהוא היה צריך ללכת לכלים אחרים שעומדים לרשותו. כמו, אה, כמו באירופה או איך שקראו לזה, אה, על הרגולציה. אה, זאת אומרת, אתה יכול לאיים על היבואנים הגדולים בארץ רק בתחרות. אין לך שום שוט אחר, רק בלפתוח את השוק ולהציב להם מתחרה ממול. אין לנו מספיק כאלה בארץ, יש מכשולים, הם לא מצליחים להביא באמת יבוא מקביל של מותגים, כי אתה יכול לשלוט ביבואנים בארץ, ביצרנים בארץ, ברשתות השיווק. אבל אתה לא יכול לשלוט ברשתות בעולם שעושות דיל עם יבואן גדול בארץ ולא מאפשרות לאחרים להביא יבוא מקביל. אבל התפקיד ו... הזה של משרד הכלכלה, שאנחנו מסקרים אותו כבר המון המון שנים, וזה מין כאלה שרים שאתה אף פעם לא יודע אה, מה הם ומי הם. מצד אחד, הרבה פוטנציאל. אה, אנחנו זוכרים, ראינו את בנט במשרד הכלכלה, ראינו שרים אחרים. ראינו את אלי כהן לפני כן, הוא היה שר כלכלה מצוין. עשה עבודה יפה במחנה היצוא היום. כל... מה? אורנה ברביבאי הייתה שר. כן, אחרי זה, זה לא, או... אני אומר, בתקופה כן. שלו, שהוא היה קדנציה די ארוכה, יחד עם... שקיבל תמיכת שר האוצר, הבוס המפלגתי שלו. הם עבדו יפה להגדלת תחרות, בהרבה תחומים הם עבדו יפה. תרשום איתי זילבר שערן ברטל החמיא כרגע למשה כחלון. זה קרה. אתה מסכן את החבל. מיד בטוויטר, מיד בטוויטר. יש ליהודי רפיוטיישן. שורף את הרפיוטיישן, תמשיך. בדיוק, הוא אמר לי שאף עיתונאי לא קטל את התוכנית שלו כמוני, וקיבלתי את זה כמחמאה גדולה. את המחיר למשתכן כמובן, אבל היו דברים רבים טובים שהוא עשה בתקופתו. הונפקה אה, אג"ח לישראל למאה שנה, זה גם אה, היה הישג מאוד או. נחמד. אה, שלא נאמר אופטימי. כן, <laughs> כן. <laughs> איתי, אה, אני, אני שואל אותך גם את העניין הזה עם משרד הכלכלה. שוב, אנחנו רואים משרד שיש לו נגיעה להמון המון תחומי חיים, <laughs> ואפילו כשיש חולשה במשרד האוצר, ולפעמים יש חולשה כן. במשרד האוצר, גם אז הוא לא באמת משפיע. אגב, לא משפיע, לא אצל השר ניר ברקת, לא, לא משפיע באופן, אגב, כללי, באופן כללי. באופן כללי. תראה, משרד הכלכלה זה משרד ש... אתה לא יודע, או, זה אנחנו, מת... אנחנו מתעסקים בזה. זה רק מתרגם בזה. מדהים לאנגלית. <laughs> נכון, זה בדיוק העניין. <laughs> תשאל את האדם הממוצע, מה עושה שר הכלכלה? מה התפקיד שלו? איש לא באמת אה, אה, יודע, זה גם לא תפקיד מאוד מאוד ותיק, זה, זה, זה תואר שהוא יחסית לזה אה, מה... עשר שנים האחרונות. חשוב, חשוב. עוד. חשוב כן, אבל יש... לא בורמרוסי. זאת אומרת, הוא מחזיק, עכשיו... דברים מחזיק דברים חשובים. הוא מחזיק דברים חשובים, אבל בסוף ציב. הוא לא יכול להתקדם מילימטר בלי אה, ועדת הה, הכלכלה בכנסת ובלי שר האוצר. עכשיו, צריך להגיד את האמת גם, אולי כאילו לתת לברקת נסיבות מקלות. מי מעוניין בהצלחתו? שר האוצר סמוטריץ' בוודאי שלא. ראש הממשלה נתניהו, שברקת לוטש עיניים לתפקידו מתישהו, מעוניין בהצלחה של ברקת ולגדל אותו? אני גם לא בטוח. אז הנה, חזרנו. הכל זו פוליטיקה. טוב, אנחנו אתה חדש פה, זה... מפה משדרים, אתה אומר. תבין את הסיטואציה. אנחנו עוברים לעניין הבא. מדד ערוץ כנסת, עכשיו אנחנו להקרב המתמשך של השר דודי אמסלם מהליכוד בנבחרת הדירקטורים. השבוע הקימה ועדת כלכלה עוד דיון בנושא הזה. בואו נשמע תחילה קטע מהדברים שאמר שם השר אמסלם. הנה. אני מתכוון לשנות את חוק הדירקטורים ונסביר גם מדוע. הדירקטורים, דרך אגב, ממונים על ידי שרים. אם זה היה משרה רגילה, שיפרסמו מכרז בנציב שירות המדינה. כמו כל מכרז במדינה. רבותיי, פה נשללת הסמכות של השרים. עכשיו, מה האבסורד? יש ועדה בראשות שופטת. היא לא רואה את המועמדים, היא לא מדברת איתם אפילו. היא רואה נייר. כל ההליך לטעמי, דרך אגב, את הוועדה הזאת צריך לחזק. ואת החוק צריך לחזק בנושא של הקריטריונים. אבל בוודאי ובוודאי לא קם איזה פקיד ומחליט מה הוא רוצה. של לא יקום איזה פקיד ויגיד מה הוא רוצה. אה, ערן ברטל, אנחנו יכולים להתייחס לדברים של השר אמסלם, נגיד זאת אג'נדה אה, ותיקה של השר דודי אמסלם, אנחנו יכולים להתייחס אליה בצורה עניינית, רק אה, לגופם של הדברים, או שאנחנו צריכים גם, אתה יודע, לחשוד במניעים. תראה, לא משנה מה המניעים, בואו נתייחס לזה קודם כל עניינית. זה לא נראה טוב, שיש 1400 דירקטורים, ש-1300 מתוכם אזור מאוד מצומצם בארץ, זה לא נראה טוב. <אח> השאלה, אני חושב, עושים הרבה פעמים עבודה קלה, שהם מביאים, זורקים לך את הנתון ובורחים, תתמודד אתה, צריך לראות מה, למה, לא, למה לא מגיעים מועמד, יותר מועמדים. מחוץ לגוש לגושטיין. נבחרת הדירקטורים הזו, שנולדה אצל יאיר לפיד ובזמנו אצל אורי יוגב וכדומה, יראי נולדה מסיבות מסוימות. רצו להשביח את הדירקטורים בחברות הממשלתיות, אנשים שמנהלים, באמת חברות ענק במשק הישראלי, יכול להיות שמנהלים גם יותר מדי חברות במשק הישראלי. כנראה. האם... השר אמסלם רוצה אה, לעשות, אה, אה, להשביח עוד, או שהוא אה, בכלל אה, בגישות של אה, דייברסיטי? So, מה, מה הוא רוצה? אני, זהו, אני בכוונה מתעלם מהשיקולים הפוליטיים, כי יש כאן טענה... כמה נוח. אני אגיד לך <laughs> למה. <laughs> כי יש פה טענה רצינית, עניינית, שאתה רואה את הטענה הזאת, אתה צריך להתייחס אליה. למה אמסלם עושה את זה? זה כאילו, למה המשורר לא, כתב I... את השיר? זה כבר סיפור אחר, אבל זו טענה באמת שאתה מסתכל על זה, אתה אומר, יש פה עניין. למה יש 1,300 מגוש דן והרצליה, כמו שהוא אמר? זו באמת שאלה שצריך לתת לה מענה. למה אמסלם עושה את זה? טוב, כולם יכולים לנחש, זה לא צריך אותי בשביל זה. אני אגיד שלכאורה אתה, אתה צודק, אלא שמה שראינו הרגע זה אמסלם... לא מדבר על לגוון את נבחרת הדירקטורים, וזה אולי דווקא דבר מבורך שאנחנו יכולים לחשוב על איך עושים אותו. הוא יותר בעניין של לפזר. בדיוק. הוא אומר פה, וראינו את זה, מה זה, לכל מכרז בתפקיד ממשלתי יש, לכל תפקיד ממשלתי יש, יש מכרז, פה אין מכרז. הוא פשוט בונה על זה שאנחנו והציבור לא נזכור שהיה מכרז. כדי להיכנס לנבחרת הדירקטורים, היית צריך להתמודד. ובחרו אותך. זה לא אסופה של חברים של השר התורן שהכניסו לא לשם. בטוח, אז יש מכרז. אני מכר... לא בטוח. היה, היה, היה מכרז, אתה יודע. היה מכרז, הזמינו אוקיי. אנשים אה, אה, להתמיין, יצרו פול, ומתוך הפול הזה... לוקחים דירקטורים לחברות הממשלתיות. הוא אומר, בוא נפזר, נפרסם מכרזים, ושכל שר ימנה את מי שהוא רוצה שעומדים עומדים לכאורה בקריטריונים. אנחנו יודעים שמכרזים, שכ... יש להם נציאה לפעמים זה... להיות גם אבל... תפורים בהתאם למועמד. איתי, הוא ש... גם מחזיר היום. את זה לשיח המשילות, היום. לשיח מערכת היחסים והמתח המובנה בין השר לפקידות הבכירה. והוא אומר, שר נכנס לתפקיד, הוא רוצה ליישם את המדיניות שלו, הוא לא רוצה לקבל איזה משהו, אתה יודע, מובנה כזה, שבסופו של דבר... כמה משחק של... הוא יכול לעשות. אבל זה התפקיד או? של הרגולטור. כלומר, חברת החשמל היא חברה ממשלתית, יש לרגולטור רשות החשמל, אוקיי? אז אתה יכול שבנבחרת הדירקטורים, של, של, שבדירקטוריון של חברת החשמל יהיו דירקטורים שמבינים מה הם אומרים, ואת המדיניות תתביא רשות החשמל, שהיא יכולה להיות כפופה לשר לסע, האנרגיה או לכל מי שרלוונטי, ולהעביר משם את ההחלטות. להכניס אנשים שאולי נור, לא, ש... לא מבינים מספיק טוב מה שצריך בניהול חברה שהיא חברה כלכלית, שלפי חוק החברות צריכה להשיא רווחים. ולתת שירות לציבור זה אפס מה שיפספס את המטרה שלו. חצי רווחים זה לא מטרה של מדינה. בחוקה, <אח> חוקה, בחוק, כן, בחוק החברות. נכון, נכון, זה... וזה הבעיה המובנית, <אח> מכאן מתחיל כל הסיפור. אתה, אם יש לך סמכות כשר להשפיע... על מינויים, אתה מבין מזה שזה חלק מהמשחק הפוליטי, וזה מה שאתה אמור להבין מזה, מה? ואתה יודע כמוני שיש דילים פוליטיים מתמנה בתור יושב ראש. בח... בחברת חשמל, חברת... ובחברות ציבוריות, חברות ממשלתיות, אתה רוצה להנשיך שמבינים מה שהם עושים, זה לא רק מדיניות, זה, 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 זה לא גם כלכלה. Aim. אתה יכול להיות איש פוליטי ומבין. נכון, אבל כדאי להיות קודם איש <laughs> מבין <בדיוק> ואז <laughs> פוליטי, <laughs> <laughs> ולא ההפך. <ולא>, אנחנו... <laughs> <laughs> עוברים לעניין הבא. אחרי שנדחו כבר פעמיים בגלל המלחמה, עוד שבועיים בדיוק יתקיימו הבחירות לרשויות המקומיות, למרות שיש מי שסבור שהבחירות האלה משמעותיות ומשפיעות עוד יותר על החיים של כולנו מאשר הבחירות לכנסת, נראה, לפחות בינתיים, שהציבור לא ממש מתעניין, והמתמודדים גם מדווחים על אדישות. מי ששיחק פעם בפוליטיקה מוניציפלית, הוא איתי זילבר, מודה באשמה. חבר מועצת העיר חולון, לשעבר. נכון, לשעבר. <שעבר> <שעבר> אז ספר לנו רגע, ועכשיו ברצינות, כן. אה, בחירות נורא חשובות, על הכלכלה משפיעות, שאי אפשר בכלל לתאר, mm -hmm. ועדיין, באמת, אדישות מוחלטת. בואו נסתכל רגע... <שע> לשון לחיות... הכללה. כן, הכללה, אבל מדויקת, אנחנו נראית גם באחוזי ההצבעה, יש ערים שלא של מגיעים אפילו ל-50 אחוזי הצבעה, זה, זה מביך. אה, אבל בואו נסתכל רגע... מזווית אחרת, הבחירות הכלליות לכנסת, ממה הן מונעות? מהבטן, מאמוציה, מהאוהבים נוהרים לקלפיות, מהם ואנחנו וכדומה. אין לי את זה. אני גר בחולון, ראש העיר הבא של חולון, מי שיהיה מי שיהיה, לא יחלק את חולון, בסדר? ולא ימסור אה, שטחי, חב, חבלי מולדת, ולא יעשה דברים אה, אה, מהפכניים שמזיזים לי ברמה הרגשית. מה הוא כן יעשה? ידאג שהעיר שבה אני חי... תתנהל כמו שצריך, שתהיה סייעת לגן הילדים ולא יהיה מחסום מטורף כמו שיש עכשיו. ראינו גם בקורונה, ראינו גם במלחמה, ראינו שלטון מוניציפלי שממש מציל את מדינת ישראל. חד משמעית, עכשיו, יש פה כל כך הרבה דברים שלא מתפקדים ברמה הפדרלית, ודברים שכן מתפקדים ברמה המוניציפלית, וזו גם אחריות, שלושתנו עוסקים בעיתונות כלכלית, זו אחריות גם שלנו, מפני שבסופו של דבר אנחנו אומרים, רישוי עסקים, וכל הסביבה, והדרך למשוך, וכולי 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 איראן, את הציבור. כן, אתה מדבר עכשיו על בחירות לרשויות המונוציפליות לא רק בעת מלחמה, אלא באופן כללי. נכון. כי בעת מלחמה זה עוד יותר גרוע, וזו באמת שאלה בפני עצמה. אם יש לך מצב רוח בתוך העניין, בתוך המלחמה הזו, וזה, החיילים שם, ובני משפחה בלוחמים. אבל זה, ש... לא, זה לא הצער, זה הצער והדאגה. שגורמים לאדישות. זה, זה, זה פשוט לא על סדר היום. לא, אני אומר, זה היה מוסף מעבר למה שיש לנו בכל המערכות הבחירות הקודמות, שכמו שאיתי אומר, שבקושי מדגדגים את החמישים אחוז, שזה לבון לדמוקרטיה, וזה איום על הדמוקרטיה. אם, אם אנשים לא רוצים להצביע, אז בשביל מה אתה עושה בחירות? Uh, אבל כן, הבעיה, אני חושב, uh, נובעת מזה שאין... אין, הבעיה המשילותית שיש לנו כאן, שאנחנו לא ברור לנו מה הסמכויות של uh, ראש מועצה, גם להם לא ברור לפי מספר התיקים שנפתחים uh, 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 <אבל, אבל, אבל צריך מועצות. להגיד, ראש, ראש עיר? ש... הוא אדם חזק, שרף, חזק, באופן יוצא דופן. וגם יש, ש... ש... יש יציבות תעסוקתית, זה לא כזה שבחירות כל, כל, כל יומיים, נחריג רגע. נכון, חמש יום. שנים, כן. יש לך שקט, יש... שקט, זה... כן, יש... שקט זה. כן, אתה שולט, <מיקל> ו... ואפילו אם תהיה לך אופוזיציה לעומתית, מועצה לעומתית, גם אז בקושי ידיחו אותך. אה, הנה, תראו משהו ממש מהיום, שר הפנים, משה ארבל מש"ס, אה, הוא אומר, אולי אם נקל קצת בכל מיני ענייני רישום ותעודות זהות, אולי זה מה שיביא אנשים קצת להצביע. הנה. כל אחד ואחד שרוצה באמת להשפיע <אז> uh, <אז> על סביבתו ועל ביתו ועל חינוך ילדיו uh, צריך uh, uh, לממש את הזכות הזו. אנחנו uh, כמשרד וגם מפקח על הבחירות נעשה הכל כדי לאפשר גם יחד עם רשות האוכלוסין uh, לכל אזרחי ישראל לצאת ולהצביע. הנחיתי כבר את רשות האוכלוסין וההגירה uh, לאפשר uh, הנפקת תעודות זהות uh, uh, <אז> גם בשעות נוספות uh, על השעות הרגילות וגם תעודת זהות ראשונה שכל מי שאין לו יוכל להגיע ללא תור ולקבל שירות כדי שבאמת נוכל לאפשר לכמה שיותר בעלי זכות בחירה לממש את מצוות המחוקק, את הזכות הזו. טוב, הכל טוב ויפה, ושאפו לשר ארבל, אבל זו לא הבעיה כנראה. זו לא הבעיה, והשר ארבל שאנחנו רואים בכה, בכהונה שלו, הוא גם מלא כוונות טובות וגם עושה עבודה טובה בחלק מהדברים, מפספס פה בענק. הסוגיה היא לא למי יש תעודת זהות או למי תעודת זהות, בסדר? אני לא חושב שיש כל כך הרבה מצביעים שלא הולכים כי אין להם תעודת זהות. יש להם דרכון או רישיון, אפשר ללכת להצביע. מה שהשר ארבל מפספס, וזה דבר שאולי הגענו שיתקנו אותו, זה היכולת שלך להצביע מרחוק סטודנט, למשל, שגר בחיפה. ולומד בבאר שבע, לא ייסע עד חיפה כדי להצביע ולחזור. אין שום סיבה שלא צריכת לא נוכל להצביע. איך הצלחת לברוח מהדוגמה של מילואימניק בקו לא, הצפון? מילואימניק זה נורא קל, אתה יודע למה? כי מילואימניק, הצבא מביא לו קלפי, והוא יכול להצביע. הצבא מספק לו קלפי והוא יכול להצביע. הסטודנט שנמצא בבאר שבע צריך לנסוע חזרה לחיפה או לרעננה ולהצביע כי אסור לו לפי החוק להצביע מעטפה כפולה. וזו בעיניי איוולת ואין שום סיבה לא לתקן את זה כי יש מלא קלפיות מונגשות לנכים עם מעטפות כפולות, בודקים אחר כך שלא הצבעת פעמיים, יש מנגנון ואין סיבה לא לאפשר מבין. את זה וזה שנייה, זה יגרום גם לאיכות הצבעה יותר גבוה, בעיקר אצל צעירים כי הם <אח> לא ליד הבית של ההורים. לא, זה פתרון. צעירים רבים לא גרים, לא עשו שינוי כתובת ולא יכולים להצביע איפה שהם גרים בפועל. אתם יודעים, דיברו על הבחירות האלו, אז, שהיו אמורות להתקיים באוקטובר, כבחירות שיביאו אולי לידי ביטוי חלק מהמחאה. חלק מהמחאה של קפלן, חלק מהמחאה נגד הרפורמה המשפטית. מי זוכר בכלל את הדבר הזה? נכון, יש רשימות שרצות על הטיקט של קפלן ועל הטיקט של ההתנגדות לממשלה, אבל... זה כבר לא שם, אנחנו כבר בסדר יום אחר. נכון. יש ערים שיש בהם יותר עניין כנראה מחולון. אם לא, אני אומר ספציפית. דווקא חולון מלהגיד שזה מעניין. משה ששון שם, הסקרים אחריה. מוטי ששון 30 שנה, הוא ראש עיר מאז שאני הייתי בכיתה ג'. לפי מה שאני שומע בחוגים במועצת עיר, גם אנשים שאני בקשר איתם וזה, ב-28 בפברואר, זה גם יום הולדתו ה-78, הוא התחיל לארוז. כן. אוקיי. אז זה מעניין, אבל אני מדבר על עניין, למשל, לבנות או לא לבנות שכונה מסוימת, לפתוח יכן. או לא לפתוח כביש מסוים, או כאלה שמשקיעים בחינוך לדעת המבוגרים יותר, ומשפיעים על אופי העיר, והגירה, ובנייה, ותמ"א היום, זה... לא, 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 לא אבל ביזנס, אבל... ביזנס גדול. אז אני אומר, איפה שיש ספציפית הנושאים האלה, וזה לוחץ עליך, אז שם אתה הולך להצביע. אז אני, אני אגיד לך... כן, בסוף, שפיעה, בסוף, בסוף, לא בסליחה על ההשטחה וסליחה על <ח> ההכללות. <ח> זה מאוד רלוונטי אצל החרדים, זה מאוד רלוונטי אצל הערבים. <ח> יש <ח> קשר <ח> בין השלטון המוניציפלי לבין הפרנסה אחרי זה, גם המשפחתית וגם החמולתית. לצערנו, במקומות אחרים, <ח> <ח> זה נתקל <ח> <ח> קצת יותר באדישות. אנחנו עוברים לעניין האחרון של היום. המדד, אנחנו מסיימים את במצוקת הקבלנים. הקבינט עדיין אינו מאשר, לפחות בינתיים, כניסת פועלים פלסטינים, רוב אתרי הבנייה אינם פועלים כסדרה. ניסיונות של הממשלה לייבא פועלים זרים, מאות מהם, כן? לא במספרים גדולים, הביאו לאזהרה אמריקנית מחשש לסחר בבני אדם. ערן ברטל, אתה יודע, מדברים הרבה, כן יכניסו, לא יכניסו, מפלגות הימין אומרות לא להכניס. אה, אתרי הבנייה שלנו קורסים, אין, אין דרך אחרת להגדיר את זה. אין, כן. אין מי שיעבוד שם. כן, אבל לא באים. Uh, האפשרות באמת לפתור את הבעיה כרגע עם עובדים פלסטינים היא לא ריאלית. Uh, אני חושב במספרים גדולים היא לא ריאלית, ויש בעיה שאנחנו סתם דוחים את ההתמודדות איתה על חשבון ענף מאוד מאוד חשוב ומאוד פגוע, ענף הבנייה. גם, uh, גם כשהיינו לפני המלחמה בבנייה... אנחנו יודעים שהבנייה לא, לא בקצב... אז מה הפתרון? הרצון, והפתרון הוא רק לייבא. אין, אין פתרון אחר מאשר יבוא עובדים באופן הרבה יותר מסיבי. אבל פה, אתה יודע, כל הדיון הגודל... הזה סביב האמריקנים, אתה יודע, הוא היה על סדר גודל של כמה מאות, מדברים פה על מחסור של עשרות אלפים. אבל... האמריקנים יש להם אינטרס נוסף uh, כדי שכן uh, תפתח בסוף uh, לעב... לעובדים uh, פלסטינים ותיתן להם... Uh, כי אפשר להבין את זה, זאת אומרת, זו מצוקה גדולה שאתה יוצר שם, גם, גם השב"כ שלנו אמר שצריך לאפשר יותר... לא, מערכת הביטחון תומכת הביטחון, בהכנסת עובדים. נכון, אבל אז זו בעיה. נ, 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 נגיד פה שני דברים, בנוגע לעובדים הפלסטינים, דיברנו על הבחירות המקומיות. אני חושב שעד שלא נהיה אחרי הסיבוב השני של הבחירות המקומיות, כלומר עד העשרה במרץ אין על מה לדבר. אין ראש רשות היום שיהיה מוכן לקלוט עובדים פלסטינים, גם אם מערכת הביטחון מתחייבת, כי זה בסוף הבוחרים, זה לא טוב להם, והם, והם חוששים, ראשי הערים יעמדו על הרגליים האחוריות, זה לא יקרה. אבל... אני שומע כבר שלושה חודשים לפי דעתי על הסכמים עם סרילנקה ועוד מדינות, על להביא אלפי עובדים זרים בחוזים בילטרליים. למה זה לא קורה? זה לא שאנחנו מדינה שלא מתורגלת בהבאת עובדים זרים, תאילנדים, סינים וכדומה. לא, אבל המספרים פה הם מספרים אחרים לגמרי. אבל אתה הזכרת בפתיח מאות אנשים, אנחנו מדינה שיודעת להביא אלפי ועשרות אלפי עובדים זרים, ופה זה מאוד משונה שזה עוד לא קורה, וצריך להגיד. המערכת הפוליטית שלנו, הממשלה, הם, הם מדברים על זה כבר המון המון זמן, ועובדה שהם לא מצליחים, uh, מה שנקרא, לדלבר את זה ולגרום לזה לקרות. איפה המאכר? איפה המאכר שהכניס עשרות אלפי עובדים? פתחו את זה למאכרים, פתחו אני... מחוץ להסכמים הבילטרליים, וגם הם לא מספקים את הסחורה במספרים גדולים. טוב, לא נתנו להם מספרים יותר מדי גדולים, אבל אני חושב שכל רגע שמחכים, עושים נזקים מאוד גדולים. כן, וזה וזה לענף באמת, לענף זה יעלה ביוקר. יכול להיות שהבעיה שהם לא רוצים לבוא אלינו, אם פתחנו למאכערים ועשינו הסכמים, אולי הם לא רוצים לבוא כי אנחנו במלחמה, גם משהו לשאול אותו. <laughs> נו, עכשיו גם נתחיל לשאול את השאלות האלו, באמת. צודק, זה נראה לגמרי. היי טייזינברג, אלי צה"ל, ערוץ 14. תודה רבה לשניכם שבאתם. הערב לאולפן המדד. אנחנו מסכמים את המדד לשבוע הזה, מזכירים לכם כל התוכניות, כל הרעיונות, הכל ממתין עבורכם בפיד שלנו ביוטיוב. אתם מחפשים רועי כץ המדד בגוגל, וכמובן יכולים לראות קטעים נבחרים ברשתות החברתיות בפיד כנסת. עוד כלכלה, עוד פוליטיקה גם בשבוע הבא. ניפגש.